מה עומד מאחורי קבלת ההחלטות הקטנות בחיים שכל אחד ואחד מאיתנו מקבל בחיי היומיום שלו? לא תאמינו כשתראו את ההרצאה הזו ותבינו מה מניע אתכם, אותי, אותנו, להחליט ככה או אחרת. הרצאת חובה, יש ברקוד, תראו עכשיו על המסך, אנחנו מעלים ברקוד, נסו לסרוק אותו. כדי להיות שותפים פעילים במהלך הרצאה, כי אנחנו נשאל כל מיני שאלות, מהר, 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 רוצו עם הטלפון, ואם זה לא הספקתם עכשיו, אז אחרי המבזק ניתן לכם עוד אפשרות, נעלה שוב את הברקוד הזה. בכל בוקר אנחנו מארחים את האנשים הכי מעניינים להרצאה, והבוקר מה עומד מאחורי ההחלטות הקטנות שכל אחד ואחד מאיתנו מקבל בחיי היום-יום. כמה זה קל להשפיע עלינו, אבל אחרי שתראו את השיעור, אני בטוח שתהיו מודעים יותר ותקבלו החלטות נכונות יותר. איתנו היום, בפעם השנייה, וכיף שהוא איתנו, פרופסור יוסי יסעור. תסרקו את הברקוד שמופיע על המסך, מהר, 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 קחו את הטלפון, תסרקו, ואז תוכלו להיות חלק ממש אינטגרלי לי ממה שפרופסור אסור ישאל אתכם. שיעור פרטי, מתחילים. שלום לכם, שמי יוסי אסור, אני מרצה ברופין, מכללה בעמק חפר. אם הנושא יעניין אתכם, שני ספרים שאפשר לקרוא, ונתחיל. פעם קודמת שהייתי פה לפני כחודש, הצגתי גרף שזכה בפרס נובל, זה הגרף של שני פסיכולוגים ישראלים, טברסקי וקנמן. כרגע הגרף מראה את הקשר בין מה שקורה לנו לבין מה שאנחנו מרגישים. דברים טובים בצד ימין, דברים רעים בצד שמאל, והנקודה שאליה מתייחסים נקראת נקודת ההתייחסות, זה בדיוק באמצע. למשל, האם ציון 85 זה ציון טוב? טוב מאוד. טוב מאוד? בסדר. אתה כנראה לא היית תלמיד לא משהו. לא משהו. בסדר. עכשיו השאלה. לא טוב מאוד. בהגדרות זה טוב מאוד, בתעודה 85 זה טוב מאוד. כן, אם הממוצע שלי הוא 75, אז 85 זה ציון מצוין. טוב, לא טוב מאוד. אם הממוצע שלי הוא 95, אז ציון 85 הוא לא ציון טוב. אם הכיתה הממוצע שלה 95 ואני קיבלתי 85, אז אני לא שמח. נכון. זאת אומרת, הכל יחסי. נכון. אני רוצה לראות לכם מחקר על גלידות. שמו גלידה, מצד שמאל אתם רואים גלידה מאוד גדולה, אבל בגביע עוד יותר גדול, ובצד ימין שמו גלידה יותר קטנה, אבל בגביע עוד יותר קטן. כלומר, בצד שמאל הגלידה שקעה בתוך הגביע, בצד ימין היא גלשה מעבר לגביע. ושאלו אנשים כמה תהיו מוכנים לשלם על הגלידות. והגלידה הגדולה קיבלה מחיר יותר נמוך מאשר הגלידה הקטנה. למה? כי גלידה קטנה בגביע יותר קטן עושה רושם יותר גדול, מאשר גלידה גדולה בגביע עוד יותר גדול. הייתי עם אשתי באיקו-פי-פי. לקחנו חדר בהולידי אין, עלה 60 דולר ללילה, חדר 301, תגיעו לשם חדר טוב. הייתה סלסלת פירות בחדר, היה בקבוק יין, הייתה שקיעה מדהימה, ואמרתי לאשתי כמה אני אוהב אותה. היא הייתה בוואטסאפ. ואז הלכנו לאיזה מסעדה שמה על החוף, באמת היה מאוד מאוד רומנטי, ערב מאוד מרגש, אחד מהערבים המרגשים בחיי הנישואים שלנו, פתאום הגיעו זוג ישראלים, מסתכלים עלינו, אתם ישראלים? כן, אפשר להצטרף? בסדר, מתיישבים. באיזה מלון אתם? הולידי אין. לא, גם אנחנו בהולידי אין. באיזה חדר אתם? 301. אנחנו 401. היה לכם פירות? כן. יין? כן. שקיעה? נכון ש-40 דולר זה מחיר מצוין של חדר? אופה. נדפק הטיול. כעסתי על אשתי. מה את מזמינה? booking.com ו-cooking.com וכל זה, מה את מבינה בכלל? ושעה וחצי, ישבנו שם במסעדה הזאת, שעה וחצי, הנה מיד תראו על השעון, והם דיברו על ביבי ועל גנץ וזה ואני כעסתי שעה וחצי ולא הוצאתי מילה אחת. הייתי כל כך מרוגז על אשתי. ואז חזרנו הביתה בחושך, למלון, אין רבנות בקופיפי, ואני חושב בליבי. אני חוזר לאותו חדר שיצאתי ממנו. לא שינו לי את החדר. עם אותה אישה שיצאתי מהחדר, אני גם חוזר אל החדר. הפירות נשארו, הכל אותו דבר. מה אכפת לי כמה הם שילמו? מצבי לא השתנה בכלל. אבל בכל אופן הייתי מרוגז. למה הייתי מרוגז? כי אנחנו תמיד עסוקים בהשוואות. אנחנו לא נהנים ממה שיש לנו, אנחנו נהנים ממה יש לנו יותר ממישהו אחר, אנחנו סובלים ממה יש לנו פחות ממישהו אחר. עכשיו אני רוצה לשתף את הצופים, תסרקו בבקשה עוד פעם את הקוד מי שלא סרק, ומיד תופיע לכם שאלה, והנה השאלה. מי שמחה יותר? הזוכה במדליית כסף או הזוכה במדליית ערד? מי שמחה יותר? ערד. אז תסרקו, אני אתן לכם עוד שנייה. שתיים לסרוק, ועכשיו, בבקשה תענו, הנה אני רואה אנשים מתחילים לענות, בואו נראה את הגרף הזה, פחות או יותר, אנחנו רואים את התוצאות של הקבוצה, תסתכלו, רוב האנשים חושבים שמדליית כסף שמחה יותר,
זה לא נכון לדעתי. ארד, כי כסף הפסידה בגמר, והיא יוצאת מבואסת מההפסד, וארד הצליחה לזכות במדליה. א', אתה מדבר על תחרות בזוגות, אבל נגיד בריצה, אז מדליה כסף וארד הם הגיעו בו זמנית. אוקיי. בתחרות בג'ודו, אז כמובן שהארד ניצחה בקרב האחרון. אגב, הכי מאושר בג'ודו זה זה שזכה בארד, יש שני ארד. ברביעי. מבית הניחומים, יש שני מדליות ארד, שתי מדליות. כן, זכה מן ההפקר. כן. אז בואו נראה את התוצאות של המחקר. הנה התוצאות של המחקר, רואים אותו בצד ימין. הארד זה בצבע של ארד, והכסף בצבע של כסף. בצד שמאל זה מיד בסתום התחרות, ובצד ימין זה כשהם עמדו על הפודיום וקיבלו את המדליות. ותראו שהארד שמחה יותר. למה? כי הכסף משווה את עצמה לזהב. היא אומרת, כמעט זכיתי בזהב. הארד משווה את עצמה למקום הרביעי, והיא אומרת, איזה מזל, כמעט לא זכיתי בכלום. נכון. זאת אומרת, השאלה היא למה אנחנו משווים את עצמנו. גדול. זה מתוך ספר של דן אריאלי. הייתה חברה שקראו לה ג'י-סי פני. אני אומר, הייתה, כשהתחלתי את ההרצאות, אמרתי, ישנה, מיד תבינו למה הייתה. והגיע מנכ״ל חדש. והוא החליט, כמו מדינאים במזרח התיכון, מספיק עם הטריקים והשטיקים, לא נכתוב היה 100, עכשיו 60, לא נכתוב 40% הנחה, פשוט נשים תג מחיר, 60 דולר, זהו. לא נגיד כמה היה, לא נגיד כלום. מה קרה? מה קרה? החברה הפסידה באותה שנה כמעט מיליארד דולר, המנכ״ל חזר למשפחתו האוהבת, פחות אוהבת, ובסופו של דבר החברה הזו נסגרה. כשאנשים קונים מוצר, הם נהנים גם מהמוצר וגם מההנחה. ולמרות שכולנו יודעים שהם עובדים עלינו, שבעצם זה לא הנחה, אלא העלו את המחיר ועכשיו הורידו אותו, אבל אנחנו נהנים כאילו חסכנו כסף. ישנו עיתון, זה מתוך הספר הראשון של דן אריאלי, לא רציונלי ולא במקרה, ישנו עיתון בשם איקונומיסט. אני עומד להפעיל עוד פעם את הציבור, אני מקווה שאתם תהיו מוכנים עם הטלפונים. העיתון האיקונומיסט הזה הציע ללקוחות שלו שתי אפשרויות. האפשרות הראשונה זה מנוי באינטרנט, בלבד, במחיר של 59 דולר. האפשרות השנייה זה מנוי באינטרנט, וגם לקבל את העיתון בנייר. וזה עולה 125 דולר. שאלו אנשים מה תעדיפו, וכמו שאתם רואים, 68% העדיפו אינטרנט בלבד. שנה אחרי זה, עוד פעם הציעו את האינטרנט בלבד, במחיר של כמה שהציעו, הציעו את האינטרנט פלוס נייר, כמו שקודם, אבל הוסיפו אופציה חדשה. עכשיו יש לנו ככה. רק אינטרנט 59 דולר, רק נייר 125 דולר, וגם אינטרנט וגם נייר 125 דולר. הסתכלו על שלושת האופציות. עוד מעט אני אראה לכם איך עושים את זה בחנויות שלנו. שאלה ראשונה, בלי הקוד, כמה אתם חושבים בחרו באופציה של הנייר בלבד ב-125 דולר? מה הצוות אומר? אפס. אפס. למה אפס? כי זה לא משתלם. זה לא משתלם כי יש לנו באותו מחיר אפשר את שניהם. נכון, אז הנה אפס. אז אם אף אחד לא בחר באופציה הזו, זה אומר שהמצב חזר לקדמותו, כלומר, למה שהיה קודם. נכון? לא. אוקיי, אז הנה השאלה שלי לקהל. עוד פעם תסרקו את הקוד, בבקשה. כמה בחרו עכשיו באינטרנט בלבד? יותר... היה קודם 68%. וכמה בחרו במנוי המשולב, אינטרנט פלוס נייר? אז השאלה שלי אליכם, לציבור בבית, כמה בחרו באינטרנט בלבד? ה-68%, מה קרה לו? ירד. אז בבקשה, אני מבקש שתענו עם הטלפונים. לא עובד הדבר הזה? אוקיי. כן. הנה, אתם רואים אנשים מצביעים. יפה. דרך אגב, אני משתמש בזה בשיעורים. אני שואל את התלמידים שאלות, הם דרך הטלפונים עונים, זה עובר כל זה דרך האינטרנט, ואז אני מראה להם את השגיאה, מה שאני אעשה עכשיו גם כן. אז בואו תראו מה קרה. האינטרנט בלבד היה, אני מזכיר לכם, 68%. הוספנו אופציה שאף אחד לא בחר בה. היא לא צריכה להשפיע על הבחירה. ותראו מה התוצאה עכשיו. מה-68% ירד ל-16% בלבד. ומה שהיה קודם 32% עלה ל-84%. אז הנה ההסבר. ההסבר הוא מה שכתוב פה בצד ימין. הוספת חלופה נחותה באופן בולט. יחסית לחלופה קיימת, תהפוך את החלופה הקיימת למושכת יותר. יש לי שתי אופציות. אני מוסיף שלישית, שהיא נחותה לעומת אחת מהשתיים, היא גורמת לזאת להיראות יותר טוב. אני אדגים את זה. לא, לפני זה אני אתן עוד דוגמה אחת. זה מתאים עכשיו לקורונה. ישנם שני חולים שהם זקוקים לניתוח דחוף. והמועמדים זה אישה בת 52 ופנסיונר בן 72.
שאלו רופאים, אתם יכולים לנתח רק אחד או אחת. היום כל דבר צריך להגיד פעמיים. היום כל דבר צריך להגיד פעמיים. האם תבחרו בגברת או בגבר? והרוב בחרו בצדק, לפי דעתי, באישה, היא צעירה יותר, מגיע לה כמה זה יוצא שם, 62%. עכשיו תראו מה עשו. לקחו קבוצה שנייה של רופאים, ושאלו אותם את אותה השאלה בדיוק, אבל הוסיפו עוד גברת אחת בשנות ה-50. עכשיו יש לנו את הגברת בת 52, עוד גברת בת 55, והזקן בין ה-72. אז אני רוצה לשאול את המשתתפים, כמה אחוז בחרו עכשיו בזקן? בסדר? הרבה יותר. הרבה יותר. עכשיו יש לו שתי מתחרות צעירות. כן, אבל הוא לא יכול, אי אפשר לתעדף אותם. אז בבקשה תענו. זה מייחד אותו. בבקשה תענו בטלפונים, כמה בחרו בזקן? הוא היה קודם, אני אזכיר לכם, הוא היה, כמה הוא היה? 38 אחוז. כמה הוא עכשיו? אנשים מצביעים? כן, מתחילים להצביע. אוקיי. ההיגיון אומר שהוא ירד. יש לו יותר תחרות עכשיו. שתי נשים צעירות. אני רואה שהציבור אינטליגנטי. בואו נראה את התוצאות. זה הצופים שלנו. הצופים של ערוץ 12 בלבד. הנה התוצאות. הזקן עלה ל-58%. יאללה, איזה מדהים. למה? כי הרופאים לא יודעים להחליט. זאתי או זאתי, זאתי או זאתי, זאתי או זאתי. בלי לשים לב. גם לזקנים מותר לחיות. טרח, עלה ל-58%. מדהים. בגלל שקשה להם להחליט. אז הנה המשפט שמסכם את זה. הוספת חלופה שהיא מתחרה לחלופה קיימת, הופכת חלופה שלישית למושכת יותר. אני מתלבט, מפכ"ל המשטרה, אחד ממשמר הגבול, אחד מהמשטרה הרגילה. לא יודע מה להחליט. אני מוסיף עוד אחד ממשמר הגבול, אז השני נבחר. זה לא ממשמר הגבול. אני מוסיף עוד אחד כחול, אז זה נבחר. קשה לי להחליט בין שניים, השלישי עולה. זה מהספר של דן אריאלי, הוא הראה לבנות תמונות של בחורים, זה תמונות ממוחשבות, זה לא... כן, זה מקריב. אין דברים כאלה. והוא שיחק איתם עד שהבנות אמרו, הם יפים באותה מידה. יש לנו תום וג'רי. עכשיו הוא לקח מישהו ועיוות אותו, והוסיף אותו באמצע. ועכשיו הוא שאל את הבנות מי יותר יפה מבין השלושה, והימני קיבל 75%. אני מזכיר לכם, קודם הוא היה 50%. עכשיו לקחו את השמאלי ועיוותו אותו, תסתכלו, ועכשיו הוא שאל מי יותר יפה, ועכשיו זה זכה ב-75%. עכשיו, באמצע היה מישהו שאף אחד לא בחר בו. אבל יש לך... אבל הוא יוצר נקודת התייחסות. כן. טרף. מחר אין תוכנית, ניב. יו, איזה מדהים. יש שיעור, טוב? יש יכול לבוא שלוש שעות, כאילו, אני מוותר על הגשה. עוד שתי דוגמאות מהירות. יאללה, קדימה. פופקורן. שמו בקולנוע פופקורן, ואמרו, יש שמאל, כן? קטן. קופסה קטנה, $3, גדול ב-$7. רוב האנשים לקחו את השמאל. עכשיו, הוסיפו מדיום. אבל המדיום היה $6.50. אז יש לנו קטן ב-$3, בינוני ב-6.5, גדול ב-7. הרוב לקחו את ה-7. כן. איך זה אופציה שאף אחד לא בוחר בה? כי פתאום מירה משתלם. עכשיו אני אשאל אתכם את השאלה לסיכום. איזו בירה שתיתי? יש לכם את כל ה-1, 2, 3, 4, 5 בירות? רואים. קשה לראות? כן. רגע, שנייה, שהמצלמה שלנו תתמקד, שצופים. הנה, רואים. תתמקדו רגע במחירים, אם אפשר. סטלה 24, קורונה 28, בלונד 29, בראון 29. סטלה מהחבית. סטלה מהחבית הגדולה. יש 25 ו-28. 28 וסטלה. למה 25? כי בהשוואה ל-29 זה יותר משתלם, וזה הכמות היותר גדולה, משום שזה לא ה-25. נכון, תסתכלו, ה-25 הוא מאוד דומה ל-28. אז אם אתם רוצים למכור את הגדול, תייקרו את הקטן. גדול. זהו, נראה לי שאנחנו סייגים. היה מדהים, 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 מדהים. הנה התמונה שלך עם הבירה. זה היה טריקים בשיווק. שמע, זה מרתק ואני מת על זה. זה נכון, כל כך. אני יודע שלך הרבה זמן פנוי, אבל אני רוצה אותך עוד פעם. נחשוב על עוד משהו, בסדר? הוא צריך לעשות לו כרטיסייה פה. יואו, איזה כיף. בשביל לנקף כל פעם. תודה לפרופסור יסור, יש לנו המון שאלות. הפסקה, אם יש לכם שאלות, מהר, מהר, מהר. פרופסור יסור, יש לנו הרבה שאלות. בוא נגיד קודם כל בוקר טוב לתמר קציר. שלום תמר. שלום, בוקר טוב. מה העניינים? בבקשה, פרופסור יסור שומע אותך. פרופסור יסור, יש לי שאלה. אתה דיברת המון לגבי קבלת ההחלטות, אם אנחנו כן עושים נכון או פחות עושים נכון, או בליינד ספוטס כאלה שאנחנו לא רואים. רציתי לשאול אם יש איזשהו פלח באוכלוסייה שאתה יודע להגיד שהוא טוב בזה יותר, במרכאות, גברים או נשים אולי, צעירים או מבוגרים, או אולי בעלי עיסוק מסוים. מעניין אותי. אפשר לומר שאנשים משכילים, קשה יותר להפיל אותם בפח. אבל גם הם נופלים. זאת אומרת,
השכלה זה לא פתרון בלעדי. מעבר לזה, אני לא יודע על מחקרים שמצאו הבדלים בין אוכלוסיות שונות. זה פחות או יותר התשובה, לצערי, אני לא יודע יותר מזה. תודה. בשלב הזה, כאמור, אנחנו נסגור כאן, נראה לי, עוד איזשהו... מה, יש לך שאלה ממש בהולה? לא רק. כי פעלו וליון מחכים. לא. קצר, קצר, קצר. אם יש טיפ, הרי אנחנו נתונים למניפולציה ככה, על ידי כל עסק באשר הוא, טיפ איך מלבד המודעות לעשות עם עצמנו רגע חישוב, האם מהתלים בנו שאנחנו עושים קנייה נבונה? כן, אז שתי הצעות. אחת זה לא לקבל החלטות בחופזה. אם זה מה לאכול במסעדה, אז בסדר, זה לא טעות כזו גדולה. אבל אם זה לקנות מכונית או משהו כזה, אז שמענו, נחזור הביתה, ואז הטעויות האלה קצת יקזזו. ודבר שני, זה אולי ללכת עם חבר או מישהו. המבוגר אחראי. עוד צעיר אחראי. שאין לו מעורבות רגשית בזה. בדיוק, בדיוק. אוקיי. פרופסור אסור, תודה רבה, כיף גדול.